ולהראות לקדוש ברוך הוא, תראה איזה בנים יש לך. אתה רוצה להחריב את הדור הכי יפה שהיה בעולם? איזה דור שר לך, קדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. תראה לי אבא, תראה לי את הדור הזה. איזה דור למדו כל כך הרבה תורה? איזה דור כל כך הרבה מכבדים צדיקים? איזה דור בארץ ישראל נבנו כל כך הרבה בתי כנסיות? באיזה דור כתבו כל כך הרבה ספרי תורה? אין רשעים בעם ישראל, כל עם ישראל עשה תשובה, אין חילונים בעם ישראל. באיזה דור נתנו כל כך הרבה צדקות? באיזה דור אוהבים כל כך את רבנו הקדוש כמו בדור הזה? באיזה דור אנשים מוסרים את הנפש על קדושה? תגיד לי אבא, תגיד לי אבא. באיזה דור הקימו כל כך הרבה גמחים לעזור אחד לשני? אין היום דבר שאין לו גמח. גמח תמוצצים, גמח עגלות, גמח מטרנות, על כל דבר יש גמח. תראה לי ריבונו של עולם, העם כזה מתוק שאוהב אותך. תראה איזה יהודים מתוקים. אתה יודע איזה מלחמה כוחות הרשע נלחמים בהם, וכמה הם מחזיקים חזק. כמה בעלי תשובה היו בדור הזה? היה לך דור עם כל כך הרבה בעלי תשובה? מה זה בעל תשובה? אומר, טעיתי. אני לא מתבייש שטעיתי. היה לך פעם דור כזה בעולם? אומר אדוני חנני ברסלב, אנו עשינו לו השם, הוא עבר שואה, הוא עבר רסות 6 מיליון אנשים, אנחנו נמדו את האמונה. זה הרדימות ששמעו בדור הזה, כל עם ישראל ישמע את זה, כל עם ישראל עשה תשובה, אין חילונים בעם ישראל, אין רשעים בעם ישראל. היה לך דור שפקד יותר קברות צדיקים מהדור הזה? היה לך דור שבנה ושיפץ קברות צדיקים יותר מהדור הזה? היה לך דור ששם תמונות של צדיקים בבתים יותר מהדור הזה, ריבונו של עולם? אתה יודע את האמת שלא היה וגם לא